שנה טובה, כתבה ריקי זקן. שנה טובה, שנה מתוקה, שנת ברכה עם תפוח בדבש. מתוקה שנה, מתוקה מאוד. 10 אצבעות טובלות בדבש צהוב. אני מאחל איחול טוב. שנהיה לראש, שנזכה לעשות. שנצליח, שנשמח, שמעלינו השמש תזרח. שתהיה שנה בריאה, שתהיה שנה מאושרת. עם עוד חבר ועוד צמרת. עוד משחק, עוד חשיבה, שתהיה שנת הפתעה. כשמתחילה שנה חדשה, אני נעשה סקרן. אני מאחל שנת קסם לכולם. ממני באהבה, שנה טובה לי, וגם לך.